תודה רבה רבה שהייתם איתנו. אני עוברת אליך ספי, מה העניינים? רק אני מרגיש השם שאכלתי 2 כאלה אתמול, אני לא יודע מה לעשות עכשיו. כבר? אכלת 2? אז היום לא תאכל. ברגע של חולשה. מה זה כל הצעצועים האלה? גאדג'טים של תינוקות. תינוקות וגאדג'טים זה הולך ביחד? כן, זה הולך ביחד. היום הכל הולך עם גאדג'טים. ומה שיפה, הייתה תערוכה לפני זמן מועט, שבישראל יש תערוכה אחת שמרכזת את כל החידושים, ואז שנה שלמה אנחנו חיים על הטרנדים האלה, אז הבאתי מה שיכולתי, וחלק מהדברים עדיין אפילו אין בחנויות. אז נתחיל. הדבר שהכי הדליק אותי והימם אותי, זה משהו שנמצא כאן לימיננו, וגם אצלי ביד, אוקיי? אייפון, זה גאדג'ט לתינוקות. זה אייפון, זה גאדג'ט נהדר. יש בו אפליקציה שהיא מחוברת להריסה, לנדנדה. והאפליקציה הזאת, אני יכול לשלוט על ההריסה באמצעות... לא, זה בשבילך. כן, אה? כן. עכשיו, מה זה בעצם הכפתורים האלה? למעשה זה מהירות הנדנוד ואופן הנדנוד, ומה שקורה, החברה הזאת שנקראת מה אמרו, היא חיכתה את הפעולה הטבעית, הם חקרו מה הנענוע שהכי מרגיע את התינוק, ובנו בילט אין את הנענועים האלה, ואפשר לשבת וגם להפעיל מוזיקה למעשה מרחוק. בואו נעשה משהו כזה, רגע. אוקיי. וואו. זה רעש של ים? כן. ואפשר גם לשים מוזיקה מרחוק. אם הייתי יועצת שינה, הייתי אומרת לך, אבל התינוק יתמכר לזה וזה לא זה, אבל אנחנו לא שם, לא. והפסיכולוגית הייתה אומרת, לפעמים צריך קצת שקט. האמא צריכה קצת שקט, ברור, האמא צריכה לישון. מה יש על השולחן, ספי? מה יש על השולחן? על השולחן יש את הטרנדים הבאים של צעצועים. דבר מגניב, זה שני הדברים האלה. אוקיי, אני באתי לאשתי, הראיתי לה את זה, נשמור עליך מהסופגניות. באתי לאשתי, הראיתי לה את זה, תראי איזה צעצוע נחמד. אז היא הסתכלה עליי בבוז ואמרה לי, זה לא צעצוע, זה מעודד זחילה. אוקיי, מעודד זחילה. אוקיי. אנחנו מפעילים אותו, ואז למעשה הוא מתחיל לרוץ בבית. כן, נעצור אותו, רץ הסופגניות. ואז הילד רודף אחריו. מה חדש ומיוחד בזה? ושמתי לב שזה בכל הצעצועים. מכניסים חוכמה. כאילו הילדים הם כבר בני... אם אנחנו נשים להם מספרים ואותיות ונדבר עליהם, הם ידעו לדבר מוקדם יותר, וזה זה לילדים מאוד חכמים. כן, זה לילדים שעוד לא זוכלים, זה ילדים תחת לאיזה חצי שנה. כן, כן, זה ילדים, יפה, כן. עכשיו, עוד דבר מקסים שראיתי, זה הדבר הזה. זה נקרא Go Grippers, אוקיי? זה למעשה צעצוע שבהתחלה אמרתי, אוקיי, מה חדש בזה? ואז גיליתי מה חדש. הוא מגיע עם סט צעצועים שמאפשרים לילדים גדולים לשחק עם הקטנים. הקטנים בעצם עסוקים בלתפוס את זה. הגדולים יכולים לשחק איתם ולעשות אינטראקציה, ואז גיליתי עוד משהו, שהדבר הזה הוא בעצם למבוגרים. מה למבוגרים בו? זה סדרה של אוסף. אז כדי להגיע, בעצם יש המון דמויות כאלה, ובעצם אתה אוסף ואוסף ואוסף אותם עד שאתה משלים לך את האוסף. ספי, מה זה הדבר הזה? הצהוב עם כאילו העיגולים האלה, שממש מול העיניים שלך. זה? לא, לא זה. המשאית הזאת, כן, עם הרשת. המשאית הזאת זה אקססורי שמגיע עם הגו גריפר. זה למעשה, זו משאית שהמכוניות מגיעות בתוכה, ואז בעצם הילדים הקטנים משחקים עם הגדולים, ואז אצלי בני 4 ו6 עשו תחרות מכוניות, והקטנצ'יק בין השנה התאמן לאחוז. זה מגניב. דבר נוסף נחמד מאוד. אחרון. אחרון, אוקיי. אז אחרון ועוד הערה, אוקיי? זה דבר מקסים, הוא לא נמצא עדיין בחנויות. פרי, פותחים אותו, שמים בפנים חתיכות פרי, שמים בכוס עם מים, וזה הופך להיות משקה ממותק בריא. ואז מגניב, כן, מאוד מגניב, עדיין לא נמצא בחנויות. אני מאוד מרוצה. ודבר אחרון שמאוד אהבתי, זה הדבר הזה. ספי, האמת שאין לנו זמן, לצערי, זה נראה מעולה, והאמת שהכל פשוט נראה, אבל אנחנו עוד נתפגש. תודה ל-BBK היבואנים ולסקל טויז, גם יבואנים שצצו. ואני עוברת בקצרה אליך, דותן, מה שלומך? מצוין, שלומי. בסדר, שלומי מעולה. פתחתם עכשיו, פקח רשות הטבע והגנים, פתחתם עכשיו